היא בוגרת להקה צבאית, ואחת החזקות, באמת, ישרות מעולה, והיא מגיעה אלינו מנהריה, ואנחנו נעשה לה הרבה כפיים. שחר ממן, עם שיר של עדת וזקן, מנגינה כל הכפיים. ערב טוב לכולם, אתם נהנים? קצת מאוחר יושבת לי על הספסל למה כפיים אני יודע איך בכיתי בגללך שלכם, שחר ממן, אנחנו עוד נשמע עליה הרבה.